האם אפשר לברר את היחס לשיטת שפר? יש גברת בילה שפר, חידשה שיטת חינוך ילדים המבוססת, כתבתי על זה מאמר, לא זוכר באיזה ספר, מאמר ארוך, על השיטה של הפסיכולוג אדלר. אדלר טוען שבתת המודע, פרויד אומר בתת המודע יש עיקרון ההנאה, אדלר תלמידו אומר בתת המודע יש חיפוש החשיבות, אני רוצה להיות חשוב, חשוב כמו אחרים, ואם אפשר יותר חשוב מהם, מה שנקרא בעברית רגילה רדיפת הכבוד. זה המניע. אחר כך בא שלישי יונג שאמר התת מודע זה הנשמה הקולקטיבית, זה כבר מעניין, ונפקא מינה מזה שמחנכים ילדים לא והם עושים שטויות, לא להתייחס, כי הרי זה מה שהם רוצים, אלא לתת להם להתגלגל, ובאופן טבעי יבינו התוצאה הטבעית. הוא רוצה לשפוך את המרק על המכנסיים, שישפוך, הוא יהיה רטוב, לא יעשה עוד פעם. זה השיטה הטבעית. עד כאן דברי אדלר. כמובן זה לא נכון. מה זאת אומרת טבעי? צריך מידת הרחמים, צריך לאהוב אותו, וכי ריבונו של עולם הוא מנהיג את העולם על פי שיטה טבעית של שכר ועונש, ואין מידת הרחמים, הוא לא חומל על עמו. זה לא נכון מה שהוא אומר. זה לא נכון שכל מה שמעניין את האדם זה רדיפת המעמד, שכחתי איזה מילים הוא משתמש. וזה לא נכון שככה צריך לחנך. לפעמים, יכול להיות, אבל לא. צריך אהבה ויחס וסבלנות וכו', כמו הקדוש ברוך הוא אל עם ישראל. באה אימא שמחנכת לפי השיטה הטבעית. כן, מה הבעיה? הילד שלי לא רוצה ללכת לבית הספר, כן? שלא ילך, עד שהוא יבין לבד. תגידי, כמה זמן הוא לא הולך לבית הספר כבר? 3 שבועות. תגידי, את מטורפת לגמרי? 3 שבועות לא הולך לבית הספר? אני לא מבין למה בית הספר שותקים. מחר הוא הולך לבית הספר, לא שואלים אותו שאלות. זה נכון, חכים באורות הקודש כרך ג'. מה עדיף? חופש או כפייה? תלוי, תלוי בדור, תלוי באדם, תלוי במצב. צריך שניהם, לפעמים חופש, לפעמים כפייה. חוכמת המחנך, לדעת איך עובר. היא טוענת, הגברת שפר, ש... איך קוראים לו? אדלר, שינה דעתו בסוף חייו. איפה זה כתוב? זה אדלר בעל פה. טוב, שיהיה בריא. תכלס בשטח, הכל תלוי במנחה. אם היא נורמלית או לא נורמלית. ודאי אפשר להשתמש במה שאדלר אומר, אבל אפשר להיות כפוף לאדלר. אז אני לא יודע מה המנחה. היא מנחה, מנחת הורים,
בצורה יפה, טובה, נורמלית. סע. מה אכפת לי אדלר? אכפת לי המנחה. היא אומרת שטויות וזה, עזוב. אני מבין שכל המנחות, מנחות בצורה נכונה, והן לא כפופות לאדלר. טוב, שיהיו בריאים. על כל פנים אני ממליץ, וכל מי שיש לו ילדים, מזל טוב, שיקנה 10 ספרים על חינוך ילדים בחנות. הכי טוב, ספרים שכתבו תלמידי חכמים, מדרגה שנייה שכתבו יהודים, מדרגה שלישית שכתבו גויים. למה 10? כי באף ספר אין הכל. אבל אם כתבו גויים וכתבו חילולים ובשטויות, בסדר, יש לך שכל להבין, גם אתה קונה כמה ספרים. אפשר גם לשמוע, מי שאין לו זמן לקרוא ספרים, בטלפון, יש כל הלשון, כל הלשון, אתר חרדי, אולי 100,000 שיעורים, מקלידים, חינוך ילדים. יש גם שיעורים לנשים. כן? מה ההבדל בין לתת לילד להסתדר לבד וללמוד לבד בלי לעזור לבין ילל? ובין? לבין ילל. בין ילל. אלף, הישיבה זה לא ילדים. נכון? עברו הרבה. וגם הישיבה יש גבולות. אומנם עד היום הזה לא שמענו שעברו גבולות. היה פעם תלמיד אחד, לא שפוי בנפשו, שגנב. תפסנו אותו, אז מעצמו הוא עזב את הישיבה. שבריא, הוא לא היה מאוזן, מסכן. ודאי יש גבולות בישיבה. אבל מי שבא לישיבה גבוהה, הוא אדם עם מוטיבציה, עם רצון, עם יראת שמיים, הוא רוצה ללמוד תורה. לומד תורה, יוצא, בלי תעודה, בלי מקצוע. המשפחה אומרת לו, אתה בטלן, תעשה משהו מועיל. אז למה הוא לומד? כי הוא מאוהב בלימוד תורה. אז זה בנוי על אמון. אז אין צורך לתת לו הדרכות מה לעשות. טוב, שאלה הבאה. האם מותר להשתמש בכסף של מפעל הפיס לבניית ישיבה? מפעל הפיס, יש פוסקים שאוסרים, מדין נשחק בקוביה. נשחק בקוביה אסור, משחקי מזל, יש אומרים כי זה גזל, אסמכתא לא קניא, מי שצריך לשלם, אם היה יודע שיפסיד, לא היה משחק. יש אומרים בגלל שאינו יישובו של עולם. נפקא מינה, אם יש לו מקצוע אחר, הוא גם משחק בקוביה, אז הוא מיישובו של עולם. אבל זה עדיין כזה ספק גזל. אמנם לגבי מפעל הפיס ולוטו וטוטו, יש פוסקים שיתירו, כי הוא משלם מראש. מי שמשחק משחקים, עכשיו תשלם. אני לא משלם מכל הלב, אבל פה כבר שילמתי. אז יש שמתירים. אבל יש שאוסרים, לא משנה ככה או ככה. אגב, לוטו, טוטו, זה חילול שבת. אז בוודאי אין מה לדבר. המשחקים האלה... עכשיו, יוצא ש... כל אלה, אבל אם יש הגרלה של מפעל החסד, ודאי אפשר. כי גם אם אתה משלם ולא מרוויח כלום, אתה לא מתחרה, שמח, תרם כסף.
מפעל הפיס הוא מוצץ דמם של עניים. 99%, לא יודע, 95% זה עניים. הם במצב כלכלי קשה, אז הם מטפחים תקוות דמיוניות שיקנו כרטיס מפעל הפיס, ואז כל הבעיות יסתתרנה. אבל הן לא מסתדרות. וכמובן, מפעל הפיס מפרסם, פלוני, קנה כרטיס, הרוויח מיליון שקל, וזה. כל ה... לא יודע מה זה, קופסאות של מפעל הפיס, כל האלה. ביטנים. ביטנים. כולם בשכונות מצוקה. כולם. אנשים עשירים. זה לא מעניין אותם. מקסימום, עושים הורת קבע. מפעל הפיס, הולך, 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 הולך. אתה מוצץ את כספם של עניים. זה לא מוסרי. אז יש בעיה של מוסרי בקוביה. כן מתירים, לא מתירים, בעיה. מחלוקת הפוסקים בדור שלנו. ויש בעיה שזה לא מוסרי. אבל מפעל הפיס עושה הרבה דברים יפים. מקים, איך קוראים לזה, מתנסים, אותו נותן כסף פה ושם. האם מותר לקבל? שאלה כבדה. לכאורה אפשר לקבל, זה לא נקרא מחזק ידי עוברי עבירה. ממילא, הם לא יעצרו בגללך, אתה לא מחזק. אם כבר, כסף, ניקח את הכסף. כל זמן, כמובן, אם יש גנב, אי אפשר. יש ישיבות מקבלות כסף מגנבים, כידוע. וגנבים, גנבים. ותמורת זאת, ראש הישיבה מתפלל עבורם, מכבד אותם. זה מוציא מן הכלים את המשטרה. אבל היא משתמשת באותם ראשי ישיבה בתור אנשי קשר עם הגנבים. עולם מעניין. אז נזכרתי סיפור יפה. בזה מלחמת השחרור, לא היה לנו כסף לקנות נשק. אמרו לבן אדם, אתה עלית מאמריקה, סע לאמריקה, תאסוף כסף. טוב, נסע. יום אחד הוא דופק בבית. כן, מה אתה רוצה? אוסף כסף, נשק צה"ל. אומר, תפס אותי בכתפיים, קרב אותי, אף מול אף. הוא אמר, צבא? כן. מלחמה? כן. בוא אליי הלילה, אדאג לך. שם. באתי בלילה, ארמון. אמרו לי, לך למרתף. מרתף, ארמון, יפה. ומגיעים אנשים. חליפות, שיער כסוף, כל אחד עם בחורה בלונדינית צעירה. אז הוא הבין שזה המאפיה היהודית. אמר, זה שהיה ראש המאפיה. אמר, ספיק. אם כן, אנחנו עושים כסף מדעת ישראל, זה מלחמת השחרור. Shut up. We know. סתום את הפה, אנחנו יודעים. אז ראש המאפיה אומר, ינקל. כולם כמובן מדברים יידיש. ינקל. $10,000. קלופס. מוישה, $2,000. וזה, איציק, $2,000. אבל הייתה לי שנה קשה וזה. זה שנה היא לך שנה טובה. 2,000. תן פקודות, יצא עם סכום עתק. משם. אז שאלו אותי, מותר היה לקבל את הכסף מהם? כיוון שאז לא שאלו אותי, נעלבתי, ואני לא עונה. זה הכל. אומנם אז הייתי בני מלחמת השחרור, הייתי בין 5-4, אבל לא משנה, זה... גדלות בתורה זה לא קשור לגיל. ינוקה. עכשיו, ינוקה, ינוקה. עכשיו גם הערבים עשו דברים כאלה. קנו מטוס, אבל חיל האוויר האמריקאי עמד על זה, חדף אחריו, החזיר אותו. טוב,
זה סיפור ציוני. מה השאלה הבאה? האם מותר להשתמש בדבר של חבר שאני יודע שייתן לי? כל אחד יודע. להשתמש בדבר של חבר זה גזל. גם אם מחזירים. אבל אם אני בטוח שהוא מסכים, מותר. גם זה הרבה מחלוקות, ראשונים, אחרונים. שורה תחתונה, אם אני בטוח, אני יכול לקחת. למשל פה בישיבה, כולם חברים, כולם ידידים, כולם לוקחים עפרונות מהחבר, ספרים מהחבר ומחזירים. מה זה ידוע? זה ידידים, כן? אבל נראה שאפשר לקבל כסף לצורך דבר חיובי. כן. אבל זה כתוב שלט, מותר מפעל הפיס, זה לא מייקר אותם? אני יודע, ודאי יותר טוב לא לקבל, אבל איסור מוחלט אי אפשר. אפשר לסמוך על הפוסקים שמתירים מפעל הפיס, לפחות די אבל. כן. לצורך מצווה, זה מה הגדר של... אם אני לוקח לחבר חפץ לצורך מצווה? אתה לוקח כסף ממי? לא כסף, השאלה האחרונה שהייתה. אה, חפץ. אם אני לוקח חפץ לצורך מצווה. גם לא לצורך מצווה. לא, אם אני לא יודע שהוא מסכים לי. אם אתה לא יודע, אסור, גם לצורך מצווה. תפילין. כתוב שאפשר לקחת תפילין, טלית של חברו, בלי רשותו, כי ניחלה שתעשה מצווה על ידי רכושו. אבל הפוסקים אומרים ביניים עינינו זה לא קיים. כי פעם היה תפילין אחד כל כפר וכן הלאה. עכשיו יש כל מלא תפילין. ואולי הוא איסטניס. אתה נוגע באור, איזה התלית, זה מגיל אותו. כן צודק, לא צודק, הוא כזה. לכן אתה צריך לבקש רשות. בכל בית נזד יש גמח תפילין וזה לא. בתלית, אם יש ספק, זה בלי ברכה, נכון? זה לא יודעת לברך, בלי שהוא... נכון, כדי לברך צריך קניין. עכשיו, תלית של בית כנסת, לכאורה לא אפשר לברך, כי מראש מקנים, אבל בפועל לא נגעו לברך, כן? האם זה מותר להשתמש בשטנדר של מישהו אחר? האם מותר? מה? האם מותר להשתמש בשטנדר של אחר? במה? ב? סטנדר. של מישהו אחר? סטנדר, כן. זה יעזור את הלימוד שלי. אם הוא מרשה. אבל פה אין אף אחד סטנדר. סך הכל יש לך סטנדר אחד או שניים בכל הישיבה. מפעל הפיס. איפה היינו? חפץ של... חברו. מהתפילין, משמע שאם אין איזה היזק של זיעה או משהו כזה, אז משמע שאפשר לצורך מצווה. אבל הוא איסטניס, זה מפריע לו. מה מפריע? זה מפריע. נקודה. אל תתחיל לחקור לו. זה מפריע לו שהרצועות שלו נוגעות בלר של חריגים. זה מגיל אחד. טוב. ככה משתיקים אנשים. לא יודע, הוא מקפיד, הוא לא רוצה, הוא איסטניס. איסטניס, הכוונה אדם רגיש. אני מבין איך שני מדרשים שונים או פירושים שונים הם לא סותרים. כשמדובר במובן מופשט. מי יותר גדול, בעל תשובה, צדיק. אך אני מתקשה להבין איך אלו ואלו דברי אלוקים בחיים כאשר מדובר על מדרש או פירוש למקרה פיזי גשמי? הרי או שקרה בנשיאות הממשית א' או שקרה ב', לא ניתן גם וגם לכאורה. האם גובה המזבח 10 אמות או 3 אמות? אי אפשר לומר אלו ואלו דברי אלוקים בחיים שגם היה 3 וגם 10. תשובה, שכחו. איך יכול להיות ששכחו? שכחו. איך הפסח שיכה להיות בשבת? מה עושים? אמר רבי עקיבא, משחילים את הסכין. ראו מעשה, נזכרו הלכה. שכחו. כי זה היה נדיר.
שופר, מחלוקת בגמרא. שברים? תרועה? או שברים תרועה? איך יכול להיות מחלוקת? כל שנה תוקים. רמב״ם, מרוב צרות שכחו. מרוב צרות של הגלות. אתה לא יודע מה זה צרות של הגלות, אתה לא יודע מה זה מחנה השמדה, אתה לא יודע. שכחו. לפעמים זה דברים ישנים ושוכחים. ולפעמים אפילו שופר שזה כל שנה. מרוב צרות שוכחים. עיין מאמר של רב ציודה, תיבות ישראל, חלק ב', מחלוקת המציאות. אם כן, ומה השני שלכאורה טועה, הוא כן, לראות אותו בחיים. זה, השני טועה. לא, אם כן, אם הוא אומר ששכחו. נכון. זה מה שרק אחד מהם... נכון, זה מה שזאת הייתה השאלה. זה לא יכול להיות שניהם נכונים ואת אחת. אז במקרה כזה אנחנו לא אומרים, אלו ואלו דברי אלוקים וחיים. יכול להיות, כל אחד יש לו סברות, כל אחד יש לו הוכחות, אבל למעשה זה היה או ככה או ככה. זה נקרא, אי אפשר להכחיש את המוחש. הרב, אפשר להתפלל מנחה? כן, בוודאי, עוד לא לילה. אתה להסתכל בחלון, לילה אפילו. אתה חולק על הרב? הוא לא חולק על הרב. אי אפשר להכחיש את המציאות. זה הסיפור. אגונה, רוצה להתחתן. הבית דין, דן, מוכיח מהתוספות שיכולה להתחתן. את יכולה ל... נכנס הבעל, מה שנקרא בהרוג ברגליו. אז מה עושים עכשיו? אי אפשר לומר לו, אתה מעיז לחלוק על רבנים? טוב, אז הוא לומד. אמרו אם כן, יהיה קושי על התוספות. אנו, מקושי על התוספות לא מתים. כנראה לא הבנו טוב את התוספות. אז אי אפשר להכחיש את המוחש. זה כמו האישה, היא לא בהיריון, היא טוענת, אבל כחסה בין שיניה. אז אי אפשר להכחיש את המציאות. טעו, קורה שטועים. כל אחד יכול לטעות. אין אדם צדיק בארץ וכו'. כן? יש לי שאלה שהיא לא קשורה לנושא הזה. היום קראתי איזשהו מאמר שאחד מהרבנים הכי גדולים בחוץ לארץ, אז בתקופתו של הרב קוק, כתב על הדברים מאוד חמורים שבצד ישראל וסתרה מזה תמיד. השאלה שלי, איך יכול להיות שדעת תורה כל כך חשובה יכול להיות ממנו דבר כזה כאילו? אתה שואל, איך יכול להיות שרב גדול ביזה את הרב קוק? רב גדול, בעל מידות טובות. רב גדול, בעל מידות טובות. ביזה את הרב קוק. השאלה לא נכונה. יותר מרב אחד. ביזה את הרב קוק. המון ביזו את הרב קוק. מה נעשה? בכל הביזיונות שבעולם. אי אפשר לתאר. בפורים. עשו כזה בובה עם הפנים של הרב קוק ושרפו. מה זה ביזו? עדיין מבזים. הרב בבני ברק, שטיינמן, הוא אמר שדיעבד בשעת הדחק אפשר ללכת לצבא, כתבו ממול, שטיינמן שווה קוק. זה העלבון הכי גדול שיכול להיות. עבר הרב אלישיב ואמר, ודאי, הרב שטיינמן תלמיד חכם גדול, אבל הוא לא בדרגת הרב קוק. זאת אומרת, הוא תפס את זה בתמימות. וגם פרסמו דפים על הרב שטיינמן. שטיינמן שווה שטן מין. זאת אומרת, לא רק הרב קוק מבזים. אבל זה פה, זה אנשים רגילים מהשורה, שם זה... לא, זה לא אנשים מהשורה. מה נעשה? לפעמים זה קורה, אבל זה לא יחיד. הרבה ביזו את הרב קוק. לא הבינו מה שהוא אומר, יכולו. הרב קוק הוא לא ביזה אף אחד. חיבד את כולם.
מה היה? אדם אחד שהיה מדפיס כל הפשקווילים נגד הרב קוק, ופתאום הוא חולה, הוא צריך לנסוע לשוויץ, הוא צריך שם פרוטקציה, הוא צריך לבקש פרוטקציה מהרב קוק. אמר לו רב הרי לוין, לך, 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 הוא לא שומר תינה. בא אל הרב קוק, הרב קוק מיד הכיר אותו, על המקום כתב לו המלצה, אמר סליחה שאני מדפיס פשקווילים, תמשיך להדפיס, אני רואה את הבחור ירא שמיים, כדאי שאתה תרוויח. אז זה הרב קוק, כוח המכילה אי אפשר לתאר. אבל לפעמים מבזים רב, אני אומר לו, אתה לא רב, זה לא נקרא שמבזים, זה לא, מה זה? משה רבינו פרסמו שהוא בא על 60 ריבו אשת איש. זה ביזיון, זה. זה על הרמה. ירמיהו הנביא גם פרסמו שהוא בא על זונה. זה ביזיון. הגדול הזה, הוא לא למד לבזות, הוא לא יודע מה זה לבזות. הרמח"ל ביזו אותו, שהוא נביא שקר, זרקו אותו לבית הסוהר. בנס יצא משם. זה ביזיון. הרב הזה, זה ביזיון, זה לא יודע לעבוד. שילך קורס לביזיונות. אבל הרב, איך בשם התורה, מתוך סברות, מתוך גדולי ישראל שמתנגדים בתורה, הם מבזים או משהו כזה? אתה מכיר קורח? בעל רוח הקודש? והוא ביזה. אתה שואל, האם אדם גדול יכול ליפול? זה מה שאתה שואל, גם אתה. אני מכיר כמה, אישית. קורח, ירבעם בן נבט, שהתלמיד החכם הכי גדול בעם ישראל יחד עם אחי השילוני, יוחנן כהן גדול 80 שנה נעשה צדוקי, חנניה בן עזור נביא נעשה נביא שקר, אדם הראשון וכולם יודעים, אדם יכול ליפול אם הוא לא עומד על המשמר. ירבעם בן נבט, אנחנו יודעים, רדף כבוד, הכבוד משבש לגמרי את האדם, וגם קורח רדף כבוד. כתוב בספר יד הקטנה על הרמב״ם, היד החזקה, הוא רדף כבוד וזה שיבש לו את כל הראש. צריך להיזהר לא להיות שבוי לרדיפת הכבוד. ראיתי שאלה פה. הרבנים שמבזים זה אומר שהם טועים בך? הם מה הם? שהם טועים? האם הם טועים שמבזים את הרב קוק? רואים איך הוא מבזה את הרב קוק? תנו לו מכות, אבל לא פה, אחרי הסדר. אבל שם טוב, היו אנשים שביזו אותו מאוד. היה אומר לתלמידיו, תספרו עליי זה וזה וזה, כדי שיבזו אותי. כי אם מבזים אותי, זה ייסורים. זה כפרה לבונות, וביזיונות זה ייסורים נוחים. לא צריך בית חולים, אין ביטול תורה, אין ביטול תפילה. ביזיונות, ואולי היחיד. היו עוד גדולים שביקשו שיבזו אותם, שיפרסמו דברים עליהם, שיבזו אותם. אבל שם טוב היה אומר, תתפלל כל יום שיבזו אותך. יש שלא צריך להתפלל, זה בא לבד, אבל מה נעשה? קורה דברים כאלה. אני יכול לספר לך הרבה הרבה מקרים כאלה. הרמב״ם, ביזו אותו. שרפו לו את הכתבים. אמרו שהוא יתאסלם. רק זה. הוא מעשה ברב אשכנזי שליטה, שבא לבדוק את הרמב״ם. האם זה נכון שהוא כופר אפיקורוס, רשע מרושע? אמר לו הרמב״ם, מה שלום כבודו? כבודו רוצה אולי לשתות כוס יין אחרי הנסיעה. פדרו,
כוס יין. גוי, כוס יין. אבל לא, לא, אחרי נסיעה, לא טוב, יין. טוב, נביא אוכל. פדרו, תביא ידי אדם. מביא ידי אדם? תולש, נילון. נילון, נילון. כבודו לא אוכל? לא, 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 כבודו לא רגיל למאכלים שלנו. מאכלים רגילים. פדרו, תביא גדי. מביא גדי. גרזן, שיפוד, סולה. יאום, יאום. כבודו לא אוכל? לא. כל הלילה לא ישן. בבוקר, הרם אומר לו, תראה. פדרו הוא לא גוי. הוא גר צדק. ידי אדם זה לא ידי אדם. זה ירק שדומה לידי אדם. אז לכן קוראים לזה ידי אדם. מישהו אפילו שלח לי פעם ביוטיוב את התמונה של הירק הזה. וגם הוא נקרא בשפות אחרות ידי אדם. שומר. מה? זה שומר. שומר? שומר? ידי אדם? אולי. באשר לגדי הוא בן פקוע. שוחטים בהמה, מוצאים בפנים, אם הוא לא דרך על הרספה, מספיק להרוג אותו. והפעם הבאה, אל תאמין לשון הרע על אנשים, אל תאמין אפילו במה שאתה רואה במו עיניך. ואני, מאמין לסיפור הזה? לא. כי אמרו, אל תאמין. הרמב״ם לא היה עושה דבר כזה, אפילו לרב אשכנזי. הוא לא היה עושה דבר כזה. שרפו לו את הכתבים. איפה שרפו לו את הכתבים? שם. על יד נוטרדם. ואחר כך שרפו גמרות. ועכשיו, לפני כמה שנים, נשרף נוטרדם. כתבתי מאמר. אחד מהראשונים כותב, בסליחות, מה שהם עשו זה יעשה להם. ציטטתי את זה, כתבתי מאמר, זה תורגם לכל השפות, אמרו, התקיפו אותך, אתה מסית לשריפה. אני מסית לשריפה. טוב, בקיצור, עוד דוגמאות שביזו אנשים. לא. לא, לא, לא לשים לב. זה לא דבר טוב שהתורה, בודקים דברים חדשים לפני ששם מקבלים דברים? ודאי צריך לבדוק דברים חדשים, אבל לא לבזות. זה לא... מותר לחלוק, מותר להתווכח, אבל לא לבזות, לא לספר שקרים, לא להעליב. איזה עלבונות חטף הרב קוק, אי אפשר לתאר. נסע לאמריקה לאסוף כסף, לכל הישיבות. חזר, אמרו, חבל שהוא חזר. חבל שלא נשאר שם. והיינו מתפטרים ממנו. כנראה האמריקאים יותר חכמים ממנו, מאיתנו, וזרקו אותו. זה קבלת הפנים. הרב קוק, רוצה עוד, עוד. מלא. היו כותבים לו מכתבים, מבזים בלי סוף. כשכבר היה לרס דווי, הרב צודה היה מצנזר ומכתבי ביזיונות לא היה שולח להם. לא היה מראה לו. אמר מה? הוא ביסורים של מוות ממשיכים לבזות. זה לא מספיק להם. בקיצור, מה נעשה? לפעמים גם אדם גדול נכשל. רמב״ם, שמונה פרקים, פרק ד' ופרק ז', גם אדם גדול יכול להיכשל. לא להירדם בשמירה. גם אדם גדול, כמוך, כמה זה. השלה, חנניה בן עזור, איך הוא נפח נביא שקר, מידות רעות, כרסמו, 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 כרסמו. הוא אומר אפילו משה רבינו שכעס. טוב, משה רבינו פעם אחת כעס. אבל זה בגלל שהוא לא עשה חשבון נפש. הוא לא הרגיש שהכעס גוהה, ואז הוא כעס שלא בצדק.
אפילו משה רבינו. שלוש פעמים בחיים. בא לידי כעס, בא לידי טעות. הוא שלוש פעמים, אנחנו שלוש מיליון. במקרה הטוב. אתה, שני מיליון, כזה, פחות, מישיבה שלנו. לא, לא, כן. אם אדם גדול בעצם, אותו נופל, האם זה משליך על הפסקים הקודמים שלו, או ספרים שהוא כתב? זה שאלה טובה מאוד. יש רב אחד גדול, שביזה את הרב קוק. אני זוכר איך הוא ביזה. יש ציפור, תמה, שנקרא קוק. היה אומר, הציפור התמה קוק. וכן הלאה. אבל ספרים שלא היו בבית. ראה זאת תלמיד חכם אחד. אמר שלך הספרים שלו? כן, אני לומד. אמר, אני נפשית לא יכול ללמוד את הספרים שלו. אבל זה לא בגלל שהוא ביזה את הרב קוק. זה אומר שהוא כבר רשע, מרושע, קושן, רשעתיים לגמרי. יכול להיות שבדברים אחרים הוא אדם טוב. ובזה הוא נכשל. קורה. מה נעשה? כשהוצאינו את אלון נעלה, אז נגד השיטה של הרבי מסאטמר, אז מישהו כתב קונטרס, וכתוב שאבינר חסיד נלהב של קוק, וציון כתבו נגד הרבי שלנו זה. אז הבאתי לרב, והוא אמר, לא נעלבת? אמרתי, למה? כי כתוב אבינר חסיד נלהב של קוק, וכתוב ציון, אז לא כתוב שאתה חסיד נלהב של קוק. רק אתה, הרב, חסיד, אבל אצלך, רק השם שלך. כן, כן. אבל בהקדמה של הספר הזה, דפים על גבי דפים, על גבי דפים, לכבודו של הרב מסאטמר. לא מסכים עם הדעות, אבל זה לא קשור. זה הולך לכבד אותו. מה? מישהו שמין נטורי קרטי התקשר אליי אחרי שהוצאנו את הספר, והוא אמר, זו פעם הראשונה שקראתי משהו במחלוקת הזה, שכיבדו את הצד השני. שזה לא משהו אישי. היה מקרה שהרב ציוד אמר, הרב פיינשטיין טועה בפסק הזה, הרב מסאטמר צודק, הרב. הרב פיינשטיין אמר בשעת הדחק, מחיצה גברים נשים עד הכתפיים, רבי מסאטמר מעל הראש, אמר רבי מסאטמר צודק בזה. בזה, לא בכל. בקיצור, לא לקחת ללב, דברים כאלה. ואני לא הייתי שם, אבל אני בטוח שאחרי הנישואין של הושע הנביא, הוא חטף הרבה ביזיונות. איך אתה יודע? מסברה. שחטא ביזיון. אבל הוא עשה רצון השם, עשה ציווי השם. יש אחד, המגיד הירושלמי. הרב, לא שם. הרב? שלום שבדרון. לא. לפני כן. לא, קראו לו המגיד הירושלמי. יש רק יוטיוב אחד עליו. אז הוא נותן שיעור, אומר, זה תורה, חילונים וזה. בסוף יש בן אדם חילוני. מתעזבן, אתה אומר שטויות, אתה מטומטם, אתה... כולם אומרים, שים להשתיק אותו, אתה זה. אומר הרב, אתה צודק. אתה צודק, והוא ממשיך לבזות אותו, לבזות אותו. הוא אומר, אתה צודק, אתה צודק. זה לא מתרגש, בסוף, הפסיק. אתה צודק. פעם הרב שטיינמן היה באמריקה, היו אלפי אנשים. אחד התחיל לבזות אותו, וזה הוציא אותו. הוא אמר, תודה רבה, הצלת אותי מגאווה. שיש אלפי אנשים, תודה רבה. אז מי שמבזה אותך, תגיד לו תודה רבה. מישהו מוכן להתנדב לבזות אותו? אף אחד. זה אגואיסט.
אני אבזר אותו. אתה בזר. תמורת זה, הכרת טובה. תבזר אותו. טוב, עד כאן היום.